שלום לכל התלמידים שלנו ב-Easy Way. אנחנו בשאלת גיאומטריה. יש לנו כאן שני ריבועים, בסדר? קודם כל היה את הריבוע הגדול, ואחר מכן בנו על הצלעות שלו את הריבוע הקטן. ואומרים לנו שגודל השטח האפור הוא 25x סמ"ר. שואלים אותנו מה זה x. אוקיי, אז אם נותנים לנו את גודל השטח האפור, איך אנחנו בעצם יכולים להפיק מזה משהו? אנחנו צריכים להביא את זה למרובעים שאנחנו יודעים לעבוד איתם. כדי שנוכל לתרגם את זה בעצם למשהו שיקדם אותנו בשאלה, אנחנו נבנה בניית עזר. אוקיי? בצורה הזאת. נמתח את שני הקווים האלה. ואז מה שעשינו בעצם, יש לנו כאן מלבן, כאן מלבן וכאן ריבוע. בסדר? הצלע הזאת תהיה שווה x, גם היא, הצלע הזאת תהיה שווה 2x, בסדר? כמו כן זה ריבוע, כל זה 3x, וגם החלוקה כאן תהיה x ו-2x. כי זה גם ריבוע וגם זה 2x, בסדר? אז יש לנו פה בעצם שני מלבנים וריבוע אחד קטן. בואו נחשב רגע את השטחים של כל המרובעים האלה. ונוכל להשוות אותם ל-25x, בעצם כל השטח האפור. אז יש לנו את המלבן הזה, שהוא בעצם 2x כפול x, ועוד המלבן הזה, שהוא גם 2x כפול x, ועוד הריבוע הזה, שהוא x כפול x. סך הכל, יהיה לנו 2x בריבוע, ועוד 2x בריבוע, ועוד x בריבוע, יהיה לנו 5x. בריבוע. 5x בריבוע לפי הנתון שווים ל-25x סמ"ר. אוקיי, נחלק את שני צידי המשוואה ב-5x ונקבל ש-x שווה ל-5. איזוהי תשובה מספר 1.